לעוף, רצית כבר הלאה עם חצי חיוך, עלית למעלה מיליון כוכבים בשמיים תופסים את הצבע שלך בעיניים. תן רק עוד שנייה אחת לומר לך שלום. רצית לעוף, הלכת רחוק מדי בתוך הטירוף, אין מי שישמור עליי. מיליון כוכבים בשמיים תופסים את הצבע שלך בעיניים. רציתי שנייה אחת לומר לך שלום. אני רציתי לשיר, אתה הרמת גיטרה, מלאך מנגן לי עכשיו, אז איתך אני שרה. מיליון כוכבים בשמיים תופסים את הצבע שלך בעיניים. רציתי לשיר לך, לומר לך שלום. רציתי שנייה אחת לומר לך שלום. תן רק עוד שנייה אחת לומר לך שלום. ביי תום. רצית לעוף, רצית כבר הלאה עם חצי חיוך, עלית למעלה מיליון כוכבים בשמיים תופסים את הצבע שלך בעיניים. תן רק עוד שנייה אחת לומר לך שלום. רצית לעוף, הלכת רחוק מדי בתוך הטירוף, אין מי שישמור עליי. מיליון כוכבים בשמיים תופסים את הצבע שלך בעיניים. רציתי שנייה אחת לומר לך שלום. אני רציתי לשיר, אתה הרמת גיטרה, מלאך מנגן לי עכשיו, אז איתך אני שרה. מיליון כוכבים בשמיים תופסים את הצבע שלך בעיניים. רציתי לשיר לך, לומר לך שלום. רציתי שנייה אחת לומר לך שלום. תן רק עוד שנייה אחת לומר לך שלום. ביי תום.
כבר הלאה עם חצי חיוך, עלית למעלה מיליון כוכבים בשמיים תופסים את הצבע שלך בעיניים. תן רק עוד שנייה אחת לומר לך שלום. רצית לעוף, הלכת רחוק מדי בתוך הטירוף, אין מי שישמור עליי. מיליון כוכבים בשמיים תופסים את הצבע שלך בעיניים. רציתי שנייה אחת לומר לך שלום. אני רציתי לשיר, אתה הרמת גיטרה, מלאך מנגן לי עכשיו, אז איתך אני שרה. מיליון כוכבים בשמיים תופסים את הצבע שלך בעיניים. רציתי לשיר לך, לומר לך שלום. רציתי שנייה אחת לומר לך שלום. תן רק עוד שנייה אחת לומר לך שלום. ביי תום. רצית לעוף, רצית כבר הלאה עם חצי חיוך, עלית למעלה מיליון כוכבים בשמיים תופסים את הצבע שלך בעיניים. תן רק עוד שנייה אחת לומר לך שלום. רצית לעוף, הלכת רחוק מדי בתוך הטירוף, אין מי שישמור עליי. מיליון כוכבים בשמיים תופסים את הצבע שלך בעיניים. רציתי שנייה אחת לומר לך שלום. אני רציתי לשיר, אתה הרמת גיטרה, מלאך מנגן לי עכשיו, אז איתך אני שרה. מיליון כוכבים בשמיים תופסים את הצבע שלך בעיניים. רציתי לשיר לך, לומר לך שלום. רציתי שנייה אחת לומר לך שלום. תן רק עוד שנייה. ערב טוב קהל נכבד, ותודה על ההשתתפות בטקס המרכזי של הקהילה. It is our pleasure to welcome you tonight to our annual Yom HaAtzmaut, Yom Hazikaron commemoration ceremony. While we hope that we would be back in person with you, we are honored to have the community join together for this special evening. Yom HaZikaron reminds us that having the state of Israel does not come without sacrifice, that our homeland is not given on a magish hakesef, or a silver platter, that we have a homeland because there were and are those who are willing to place their lives on the line so that we can benefit. As we and all of Am Yisrael
conclude a day of remembrance and mourning for the many brave men and women who gave their lives for the creation and continued protection of the state of Israel, and those who lost their lives in the countless terror attacks. We ask you to join us for a moment of silence to honor those lost. Please rise as we lower the flag and listen to the wail of the air raid siren. We will then recite the Kel Malei Rachamim. Memorial prayer for the members of the IDF. El Malei Rachamim, Shochein Bamromim, Al Mitzveh Menucha Nechona, Al Kanfei HaShechina, B'malot Kedoshim Utehorim Kizoharakia Mazirim, Linishmot חיילי צבא הגנה לישראל, אשר מסו נפשם על קידושת השם ועל כיבוש הארץ. בעל הרחמים, יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרו בצוח חיים את נשמותיהם. אדוני נחלתם, בגן עדן תהא מנוחתם, וינוחו בשלום המשכבותם, ונאמר אמן. Take a moment to open the small bag that was sent home with our students. Inside, you will find a candle and a bio of a fallen chayal. Take a moment with your family to light the candle in their memory and read the bio together. There are also some discussion questions for younger children as well. We will take a few moments to reflect and memorialize our fallen brothers and sisters. הולך אני כעת במשעול ההווה, כילד ההולך לו לאיבוד,
כפות ידיים מושטות מבקשות את העזרה להמשיך איתך את המסע. ובצדדים הפרחים כאילו איבדו את זהותם, מחפשים עוד קרן אור שתעזור, עוד לגימה קטנה של מים ממעייני החוכמה, תביא להם את התקווה. הרים ראשי, אשא עיניי אל ההרים במרחקים, וקולי יישמע כזעקת, כתפילת האדם, וליבי יקרא, מאין יבוא עזרי. עובר אני כעת בנופים חדשים, הצעדים הם נעשים כה איטיים, מה יש שם שאין פה? שאל אותי עובר, מה בלב אתה שומר? קשיש העיר כשעל גבו מונח כל עברו, מביט סביב ומחפש את עולמו, כשההווה כל כך קשה לא אומר דבר, ארים ראשי אל המחר. הרים ראשי, אשא עיניי אל ההרים במרחקים, וקולי יישמע כזעקת, כתפילת האדם, וליבי יקרא, מאין יבוא עזרי. הרים ראשי, אשא עיניי אל ההרים במרחקים, וקולי יישמע כזעקת, כתפילת האדם, וליבי יקרא, מאין יבוא עזרי. Tonight, we are focusing on events that took place in Israel 20 years ago. 2001, the year of the Second Intifada, was a year that brought us pain and sadness. The greater DC Jewish community felt the impact of that year on a deeper level. One of the victims we will honor tonight is Kobi Mendel. His family lived in Kent Mill until their Aliyah in 1996. Kobe and his friend Yosef got up in the morning and instead of going to school, they walked around the outside of our community, down a long, steep dirt road, and proceeded to do what they thought would be to spend the day exploring this beautiful canyon. This is called Canyon Tekoa or Canyon Haritun. Sometime around 10 o'clock in the morning, according to the police, the boys were trapped in a small cave by 4 or 5 Palestinian terrorists and beaten to death with boulders. It was a very brutal crime. There was blood on the walls. The boys were identified by their dental records. It was a horrible, horrible thing. Sherry and I, didn't know anything would happen. Sherry fell to the ground. I went over and I kicked a chair
And she looked up at me and she said, "How are we going to get through this?" And I said, "We're going to get through this because we have 3 other children. And we're not going to allow the people who had destroyed Kobe's life to destroy their lives as well." Kobe was a really fun person. He loved baseball cards, and he loved watching football. He was very smart. He loved telling jokes, and I just loved being with him. I feel like he was like the king of the family, and he was like the captain of the other kids because he was the oldest. So he just had a lot of energy and a lot of love for everybody. And so, when he was murdered, it was like a big light went out from the family. After Kobe was killed, it really felt like we wanted to keep his spirit alive. We really wanted to honor him. And we got the idea to do a camp for kids because there wasn't, such a thing didn't exist in Israel. And we wanted it to be something that would be a living, happy memorial for him and for Yosef. So a year after he was killed, we started Camp Kobe. We realized that our children were not getting the kind of support they needed as young people who had lost their brother to terror. So we created Camp Kobe for children who lost immediate family members to terror or tragedy. And we continue until this day, and every time we walk into the camp and there's a sign that says the Kobe Mandel Foundation or Camp Kobe and Yosef, then it really reminds us what we're doing there. It's really a healing process because we know that people will come in and see again that there is in fact life after death and that things can be turned from a horrible tragedy into something that can help others. This is Kobe's 20th yortzeit, and in Hebrew, 20 is kaf, which means hand. And I feel that after Kobe's murder, people were so loving and giving to us in our community, in Israel, from all around the world, and that they gave us the ability to give. And that in life you can go around with an open hand or a closed hand. And I would love for Kobe's legacy to be an open hand, a generous heart, and a generous spirit, and that people feel that they are more giving and more loving because of Kobe. I light this candle in memory of Shalhevet Pas and all other babies and toddlers who innocently lost their lives as victims of terror. Yehi Zichram Baruch. I light this candle in honor and memory of Shoshana Greenbaum and for all the victims of the Sparrow Pizza bombing in Yerushalayim. Yehi Zichram Baruch. I light this candle in honor and memory of Kobe Mandel and Yossi Ishron and all other youth and teens who lost their lives as victims of terror. Yehi Zichram Baruch. I light this candle in honor and memory of Sarah Blaustein and all other Olim who lost their lives as victims of terror. Yehi Zichram Baruch. I light this candle in honor of Elia Gutman and all the victims of terror at the Dolphinarium Club in Tel Aviv. Yehi Zichram Baruch. I light this candle in honor and memory of Barak Minman and all other Chayalim who lost their lives for the protection of Eretz Yisrael. Yehi Zichram Baruch. Yehi Zichronam Baruch. Please rise as we recite the tefillah for the Chayalim.
מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא הגנה לישראל ואנשי כוחו הביטחון, ועומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו, מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים, ומן הים הגדול ועד ערבו הערבה, בכל מקום שהם, ביבשה באוויר בים. ייתן אדוני אלינו אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויצלם את חיילינו מכל צרה וצוקה, מכל נגע מחלה. ישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. ידבר שונאינו תחתיהם בעטריהם, בכתר ישועה ובעטר ניצחון. ויקם בהם הכתוב, כי אדוני אלוהיכם, ההולך עמכם להילחם לכם, כי אויביכם להושיעכם, ונאמר אמן. Thank you. Please be seated. From a programming perspective, but even more so from an emotional perspective, it's always strange to shift from mourning to celebrating. How are we supposed to make this switch so instantly while still feeling like we're being fully present and authentic? Someone recently shared a beautiful thought with me. We're Jews. A Jew, in Ivri, comes from the root of la'avor, to shift, to cross over. Our history is filled with moves we've had to make, each one with a painful memory, followed by triumph and prosperity. We crossed over the Red Sea together with the dream of a better life. This journey was not just a physical one, it was a spiritual and emotional one as well. It was a shift of our own mindsets and the way that we saw ourselves, from a group of individual slaves to a nation united with a common purpose. We live and observe with these seemingly conflicting emotions because they're not in conflict at all. We all know that in order to fully appreciate, we must remember the things we went through. To dedicate our lives fully to something, we must memorialize the people that gave their lives to get us to it. To fully dream of a better future, we must remember the past. This moment is bigger than a break in the program. It's a journey that we take together as a Jewish community and as a people. And when we do, we emerge stronger. So please join me in crossing over together tonight. Join me in living up to our name as an Ivri. Thank you, Rabbi Kastan. Hatikva. This word means hope. It also signifies the hopes and dreams of the Jewish people for over 2,000 years. Od lo avda tikvatenu. Yet our hope has not been lost. We stand on the shoulders of the generations before us who fought for the dream that would one day become the state of Israel. We honor and continue their hopes and dreams and plan for a peaceful and beautiful future. We look beyond this last year, a year that presented us with darkness, challenges, and pain, and yet Od lo avda tikvatenu. We see the sun rising over the horizon and imagine a bright future within our grasp.
please stand as we raise the flag and sing Hatikva together. And now for the fun! Happy 73rd birthday, Israel! Woo! 73? That's like a huge number! Like so big I can't even count on my fingers. Huge number. Charlie, what's so significant about the number 73? It comes after 72? No, really, Charlie. What can we say about Israel at 73? Here's a list of the 73 amazing inventions Israel's contributed to the world. Rummy Cup, USB, Waze, Hummus, Bad Drivers, Baby Sense, Dani Avdi, Nitzafim, Ufek Sunlight, Cherry Tomato, Gridiron, Intel, Disnar, Waze, Hillcam, Somed, Rewa, Merkava, Tavor, Mikapellet, Marzipan, Thomas Yerushalmi, Drip Irrigation, Dr. Robot, Watershed, Garani, Kinderex, Bamba, Teva, Codes Alternatives, H, 3G Solar, Mobileye, SoStream, Iron Dome, Omni Student Miner, Omni Casio, Big Gun the Soap Top, Taki, Mastermind, Galgado, Wait, Wonderpots, Yato, Guess Who, T-Team, Sabir, Emergency Baby Kits, Windows XP, TV Teachers, Peanut, Deep Breeze, Hydrophones, Kosher McDonald's, Crime Sense, Babylon, Morphex, Paramount. And now to help us celebrate, here are amazing kindergartners and first graders. Woo! המטר שלי, הוואדי שלך והנהר שלי, נפגשים סוף סוף בחוף ישראלי. עם כל החלומות והגעגועים, עם כל הזיכרונות הטובים והרעים. בשיר חדש ישן, שמאחד הקרעים, הנה מה טוב, הנה מה טוב ומה נעים. במקצב יווני, מבטא פולני, בססות תימני, קינה רומני. מי אני? מי אני?
Because our year has not turned out the way any of us have planned, hey, Kolel, no, where are you? Hi everyone! And we are obviously not in the auditorium together. We put together the following videos to remind us of the amazing times that we have had and plan to have in the future. Enjoy! Please welcome our 7th graders and then our 5th graders to the screen. צמה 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 לך נפשי כמה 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 לך בשרי היי צמה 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 לך נפשי כמה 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 לך בשרי היי צמה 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 לך נפשי כמה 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 לך בשרי היי צמה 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 לך נפשי כמה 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 לך בשרי היי צמה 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 לך נפשי כמה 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 לך בשרי היי מי תידידדם תידידדה רי תידידדה תידידדה רי תידידם מי די תידידם היי מי תידידדה תידידדה רי תידידדה תידידדה רי תידידם מי די תידידם היי תידידם היי תידידם היי תידידם צמה לך נפשי כמה כמה לך בשרי היי צמה צמה לך נפשי כמה כמה לך בשרי היי צמה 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 לך נפשי כמה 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 לך בשרי היי צמה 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 לך נפשי כמה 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 היי צמה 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 לך נפשי כמה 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 לך בשרי היי צמה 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 לך נפשי כמה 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 לך בשרי היי מי תידידדה תידידדה רי תידידדה תידידדה רי תידידם מי די תידידם היי מי תידידדה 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 מי די תידידם Join the Burma Israel Action Committee and support the construction of a permanent Israeli flagpole on campus. This flag will be a symbol of Burma's commitment to the land and the state of Israel, its people, its history, and its culture. We're nearly halfway there, and your support would be integral to this project. Text flagpole to 71777 or visit burmanhebrewacademy.org/flagpole to contribute. Thank you so much for your support. דספסיטו, קח את החיים שלך בדספסיטו כל דבר בזמן שלו יבוא קריטו וחולק הבא זה טוב רק תאמין בו דספסיטו, קח את החיים שלך בדספסיטו כל דבר בזמן שלו יבוא קריטו וחולק הבא זה טוב רק תאמין בו אני חדש בשכונה, כולם לא חשים בשקט כי רק הגעתי וכבר לא נותנים לי כאן ללכת אז בוא, זה מושך אותי לפה היא אומרת בוא לשם איך אני תמיד מוכן לא נגמר לי הזמן זה מושך אותי לפה היא אומרת בוא לשם איך אני תמיד מוכן לא
נגמר לי הזמן. בעל השכונה בחור חזק. יום גדול, בוא נצא לשמש, שים את הרגליים על החול לחם, כן אנחנו כאן, תן הים לשטוף את הבית. התעוררת בבוקר קצת מדוכדך, מותש מהכובד על הכתפיים, נלחם בעולם מסובך, נאבק להרים את הראש מהמים, מרגיש מועקה, עוד יום עובר כאילו דקה, כמו גור כלוא בתוך כלוב, מחפש את הדרך, רוצה נחמה. לא, לא, אתה לא לבד, כולנו יחד איתך, עוד נחייך ונשמח, כן זה הכל החלטה. לא, לא, אתה לא לבד, כולנו יחד, תדע, זה בידיים שלך. שמשתוללת בוא רכבת של אנשים שיודעים רק לשמוח, השתגעתי, תמיד אמרתי, לכאן כולם רוצים רק לברוח, כל המדינה פה בטירוף, אין אחד שלא מרגיש אלוף, עשינו היסטוריה. We are fortunate to have many alumni who have decided to call Israel their permanent home. Please join us as we wish them Etzeitchem Shalom and Hatzlacha Rabbah. We won't forget where we came from. The city won't change us. We beat to the same drum. No, we won't forget where we came from. The city won't change us. We beat to the same drum. Don't forget where you belong. I'm going home to the place where I belong. Don't forget where you belong. I'm going home. No, you think you got me just wrong. I'm going home to the place where I belong, where your love has always been. I love Israel because of its history. I'm so excited. I feel so grateful to live in a place where our ancestors only dreamt of living. I'm so excited to make new friends and help protect a country that I really care about. I'm so excited to be studying law in Israel. As Jews, we've waited 2,000 years to return to our homeland and have national sovereignty, and now I get to be a part of that. I'm excited to fulfill my ancestors' dream and return home. I can't wait to make Aliyah, and you should too. Please welcome our 8th graders for their Dag Lanu. לא אוכלים לפני ששוטפים ידיים, לא נכנסים לים המלח אחרי שמגלחים את הרגליים, לא מקלפים קלמנטינה בחדר שיש פה אנשים, יש דברים שלא עושים, יש דברים שלא, לא עושים מקלחת בלי להשתמש במים, לא אשכחך ירושלים, לא מוותרים על אופטומטריסט לפני שקונים משקפיים, יש דברים שלא עושים, יש דברים שלא. חיפשתי משהו מתאים, בול הפנים, משהו יפה, עיניים תמיד מכבדים, אז קניתי משקפיים לראות יותר ורוד, ראיתי בעיניים מה גורם לנו לרקוד, בואו נרים לחיים, רואים למרחקים, כי בחיים האלה יש דברים שלא עושים, עם אופטומטריסט פה במידליסט, אתה תראה ששש בסוף אתה תראה את הכביש, קניתי משקפיים, זה לא כזה פרויקט, חבל על העיניים, אז תיתנו להם ריספקט. לא מאיימים על יונה עם יין, לא נועלים סנדלים על הגרביים, לא מעלים תמונות של אנשים אוכלים, יש דברים שלא עושים, יש דברים שלא. חיפשתי משהו מתאים, בול הפנים, משהו יפה, עיניים תמיד מכבדים, אז קניתי משקפיים לראות יותר ורוד, ראיתי בעיניים מה גורם לנו לרקוד, בואו נרים לחיים, רואים למרחקים, כי בחיים האלה יש דברים שלא עושים, עם אופטומטריסט פה במידליסט, אתה תראה ששש בסוף אתה תראה את הכביש, קניתי משקפיים, זה לא כזה פרויקט, חבל על העיניים, אז תיתנו להם ריספקט.
אופטומטריסט לפני שקונים משקפיים. לא מוותרים על אופטומטריסט לפני שקונים משקפיים. יש דברים שלא עושים כשנותנים כבוד לעיניים. בלי אופטומטריסט לא קונים משקפיים. Before our final performance, we would like to call your attention to some very special people who, in the absence of the Benot and Kollel, stepped in to make this program so beautiful. There were numerous students who helped us with this program, but in particular, Judy Field, Kalanit Epstein, Gabriella Fine, and Eliana Zagi. Thank you for creating and teaching the dances. Ellie Guberman, alum of the class of 2019. Thank you for your tireless effort and your support of the 7th and 8th graders as they practice their Duglanu. Sarah Zuckerman and Jennifer Zuckerman, thank you for tirelessly working and creating an unforgettable program. And to Rabbi and Mrs. Pepper and Mrs. Zagi, thank you for giving up so much of your time to create this program. And to Tyler and Jason, you're pretty awesome. As we conclude our program tonight, we want to invite you, all the students at home, to get up and join us in the special Yom HaAtzmaut dance. תראה לאן הגענו, בית משוגעים, אנשים עפים עד למעלה. לך תבין את זה, הם בכלל לא טייסים, אף אחד לא חוזר היום הביתה. מי לא שמע שהקצב משוגע, ערים כל הלילה? מי לא שמע שהלב דופק מהיר, ועד לקהיר שמעו משתוללת פה רכבת של אנשים שיודעים רק לשמוח. השתגעתי, תמיד אמרתי, לכאן כולם רוצים רק לברוח. כל המדינה פה בטירוף, אין אחד שלא מרגיש אלוף. עשינו היסטוריה, שברנו את השיא, היום להיות שפוי זה לא נורמלי. איך פתאום הגוף שלי לאט לאט ממריא, הלילה אני זורם איך שבא לי. מי לא שמע שהקצב משוגע, ערים כל הלילה? מי לא שמע שהלב דופק מהיר, ועד לקהיר שמעו שמשתוללת של אנשים שיודעים רק לשמוח. השתגעתי, תמיד אמרתי, לכאן כולם רוצים רק לברוח. כל המדינה פה בטירוף, אין אחד שלא מרגיש אלוף. עשינו היסטוריה, Thanks so much for joining us tonight. Lashana Haba Yerushalayim. Or at least in person. Good night. Thank you so much for joining us. We are honored to have several Rebbeim from the community giving shiurim tonight. Please feel free to click on one of the links in the chat to access the shiur. That's next.